חברים, החנות האהובה עליי, חנות DJI, פותחת סניף חדש. עד היום הם היו בהרצליה ועכשיו הם ברמת אביב, אז אני ואתם, אין סיכוי שאני הולך לשם לבד, אני ואתם הולכים לבקר בחנות הזאת באירוע חגיגי, אירוע הפתיחה החגיגי ממש עכשיו, בואו נגיע לשם. אז אחרי שחנות DJI הראשונה נפתחה בהרצליה, אנחנו נמצאים עכשיו בקניון רמת אביב, שם בקומה השנייה רואים את הסניף השני של החנות. ולפני שאני בכלל מתחיל לדבר איתכם על מה היה שם ואיך היה האירוע הזה, אני מראה לכם שקיבלתי הרבה מאוד הפתעות ומתנות מהחבר'ה שם, ואני הולך לתת לכם את כל המתנות האלו באינסטגרם, תעקבו אחריי גם שם, יש לכם לינק בתיאור של הסרטון, וכמובן תירשמו לקופטר דיל כדי שנראה אתכם בהמשך. אני לא חושב שאי פעם נהניתי בביקור בקניון כמו שנהניתי מהביקור הזה. כמו שאתם כבר יכולים לראות, DJI הביאו את סקאזי או אשר סוויסה להיות הדי-ג'יי, וזה אומר שבמהלך כל הפתיחה הזאת יכול לשמוע את הטרקים המטורפים של סקאזי. אם זה לא מספיק, כמו באירוע הפתיחה הקודם של החנות בהרצליה, גם פה היה לנו שפע של שתייה ואוכל, כאשר הפעם היה לנו סושי בכמויות, אתם לא מבינים איזה טעים זה היה, תודה DJI. ועכשיו הגיע רגע באמת להיכנס לחנות, והדבר הראשון שאנחנו נראה זה את ה-DJI Air 2S. זה הרחפן שאני קניתי למעשה, והוא אחד הרחפנים הכי טובים ש-DJI יצרו אי פעם. בלי קשר לזה, החנות עדיין לא מסודרת 100%, במיוחד באירוע הזה שהיו בו הרבה אנשים, אבל כן תקבלו איזשהו תחושה של איך נראית החנות כרגע. אתם יכולים לראות פה גם את הטלו, שזה הרחפן צעצוע של DJI שאני מאוד מאוד אוהב, ואחלה רחפן מתחילים, וכמובן הרייסר שלהם, שהוא רחפן מאוד מיוחד שמאפשר לכם לטוס במהירויות גבוהות ולקבל שוטים יציבים, מסוג הדברים שבאמת עד היום אי אפשר היה לעשות. והנה פה חברי בן, אני מצטלם איתו לתמונת שער, וכמובן מדבר איתו על המצלמות ועל הרחפנים, והנה המצלמה שאיתה אני בכלל מצלם את הסרטון הזה, וזה האוסמו אקשן, המצלמה האהובה עליי אגב בעולם מצלמות האקשן, והיא מצלמת כמובן את הסרטון הזה כמו שאמרתי מקודם. בחוץ היה לנו הרבה מאוד רחפנים והרבה מאוד דברים שאנשים הביאו איתם, כמו לדוגמה הרחפן מרוץ הזה, שאגב במהלך הפתיחה של החנות אפשר היה לראות אותו טס בקניון, מסוג הדברים שאני לא ראיתי בחיים שלי, ואני מניח שאיפשהו אפשר יהיה לראות הצילום של הרחפן הזה שמראה את כל האנשים ככה חוגגים את הפתיחה של החנות. סך הכל באמת, אם אתם לא מכירים את חנות DJI הרצליה או את החנות החדשה, את הסניף החדש שלה, אני ממליץ ביותר להגיד הגיע לשם. יצא לי לפגוש גם את הצוות של החנות, שזה באמת אחלה אנשים שמבינים מה הם מוכרים ועל מה הם מדברים, וגם אתם תוכלו כמובן לגעת במוצרים, שזה משהו ממש חשוב, במיוחד שאתם קונים מוצרים שעולים אלפי שקלים. אגב, הנציגות של DJI העולמית גם הייתה שם, והיה מרתק לדבר איתם על החברה ועל המוצרים שלה, ואני כמובן מאחל המון המון הצלחה לסניף DJI החדש בקניון רמת אביב, ואני בטוח שאני אקפוץ לשם עוד הרבה בשביל לקנות את המוצרי DJI הבאים שיהיו אצלי. וכמו שאמרתי מקודם, קודם תעקבו באינסטגרם כי אני מחלק את כל המתנות שקיבלתי. קישור בתיאור של הסרטון. זהו, זה הסיפור, זה הבן אדם. זה הכל למטה, היידה, היידה!